בואו ניכנס עכשיו לעולם של טיולים. יש פה הרים גבים שלהם תמיד נופלים. מאיה בריטית, נוגה, מוגה, אברהם הדתי, רונצוס ורובודמצ'ק, יד הצל גדי. טיול חירות! הטיול שחיכינו לו כבר כל השנה. הלל יום מגשימים פה חלום, נודדים בין גבעה לגבעה. טיול חירות! אנחנו כאן מוצאים את כל הטוב שאפשר. למצות, טוחנים פה מצות, מנצלים כל דקה ודקה.